שלי ראובני ואודי שנבל, שלום, בוקר טוב לכם. בוקר טוב. שלי בתפקיד המטיילת, ואודי בתפקיד נציג החברה. אז נתחיל איתך, שלי. קרוז, עכשיו, כשהקורונה עוד כאן, לא חוששת? לא. איך הגעת דווקא לזה? הרבה זמן רציתי לעשות קרוז כזה, ונפלה הזדמנות שכל החברים נורא היו בעניין. אז החלטנו ללכת על זה, הקרוז הוא רחוק, זה רק בחגים, ואני מאמינה שיהיה בסדר עד אז. זה, לא הייתה שום דילמה, כולם בסבבה ללכת לקנות עכשיו, לא לשים את הכסף. לא הייתה שום דילמה. שום דילמה. שום דילמה, תוך 3 שעות כולם סברו. מדהים. המחירים טובים? האמת שכן. אוקיי, לאן זה אגב? היא יוצאת מברצלונה, איביזה, איטליה, מרסיי, 7 ימים. וואו, 7 ימים בפורים אני מניח. כן. עכשיו, תגידי, כשאתם חושבים איך זה יתנהל, מסכות וריחוק חברתי, זה בכלל מאפשר ליהנות? אנחנו נורא מקווים להתחסן עד אז. אז פחות אני חושבת על זה. מדהים, יפה. אודי, קליינטים כאלה כל יום, הלוואי, לא? יש כאלה כל יום, כמו שלי, האמת, יש בתקופה הזו הרבה, אני חושב שיש הרבה בתקופה הזו, כי מחירים טובים. ואצלנו בתחום, אחד הדברים שהם באמת מעודדים אותנו, זה שאנשים מזמינים הרבה זמן מראש, יש לנו כבר היום הזמנות גם לקיץ 21 וגם ב-2, וכמו ששלי אמרה, אנשים רוצים את התקווה לחופש בקיץ, וככל הנראה זה מה שהולך לקרות. גם תגיד, מה עושים אבל? אודי, אתה מייצג את רויאל קריביאן. איך אתם נערכים לאפשרות שחלילה יש חולה קורונה? אתה יודע, פרינצס דיימונד, אנחנו זוכרים את הסיפור הזה. מה עושים? איך מבודדים אנשים על קרוז? איך מתנהלים? רויאל קריביאן עובדת ביחד עם ה-CDC, שזה ארגון הבריאות האמריקאי, בחצי שנה האחרונה לפרוטוקולים. ואחד מהדברים כמובן זה שהתפוסה לא תהיה מלאה, היא תהיה עד 70%. האוניות שלנו באמת כל כך גדולות שהשטחים הציבור הם מאוד מאוד רחבים, בדיקות יומיות כמובן לאנשי הצוות, ירידה לחופים, אך ורק במסגרת חברת השייט עצמה, ריחוק חברתי, דברים שיאפשרו באמת להפליג ביטחון הרבה יותר מאי פעם, וכמו ששלי אמרה, אנחנו מקווים שלקראת הקיץ כבר החיסונים יתחילו לצבור יותר יעזור לנו. כלומר, מה שאתה אומר, אודי, שגם החברה עצמה שינתה דרמטית את ההתנהלות שלה לגבי כל מה שקורה, על הסיפון ועל החוף. לגמרי, לגמרי, עשו מהפכה גדולה מאוד, ואני דרך אגב, בגלל החיסונים שמקדמים, יכול להיות שהרבה מהעבודה הזאת בסוף לא תצא לפועל, כי לא לא יצור. בכל מקרה, בלי קשר לחיסונים, אנחנו נערכנו בהתאם. כן, עוד שאלה אחת אלייך, שלי, אני רוצה לשאול אותך, אתם מתכוונים לרדת גם מהספינה? כלומר, גם לעשות את כל הטיולים על הקרקע, או ליהנות בעיקר מהספינה ולא להסתכל? אנחנו מתכוונים ליהנות מכל הפסיליטיז שההפלגה מציעה לנו, חד משמעי, כן. החזר כספי, כבר הבטחת לעצמך ביטוחים וכאלה, או שזה אפילו אין לך, את אפילו לא מוטרדת מזה? האמת היא שהחברות נותנות החזר מלא עד 60 יום לפני. מדהים. וגם אם נניח וזה לא יוצא לפועל, שום חופשה כבר לא תצא. אז זה יידחה בכמה חודשים או לשנה הבאה. אבל אלה חברות באמת רציניות, אני בכלל לא חוששת. מדהים. שלי ראובני ואודי שנבל, תודה רבה ומי ייתן ותהנו. על גבי הספינה הגדולה של רויאל קריביאן או בכלל. תודה. יפה, אתם אופטימיים וזה חשוב. תודה רבה לכם. תודה, יום טוב.